מה קורה חבר'ה? אני תומר אוחנה, מסרפין ברעננה. היום אני רוצה לדבר איתכם על חברה שמאוד קרובה ללב שלי ושל שאר האנשים פה בחנות. אקסוד, חברה שהבאנו מאוסטרליה, מגיעה מהגולד קוסט. השייפר שלה זה אלכס קרו, אח של מיץ' קרו. מי שלא מכיר, מיץ' קרו היה מתחרה סיטי המון שנים. היום הוא כבר לא מתחרה, אבל עדיין מפרק בסנפרוק. אני רוצה לדבר איתכם על אחד מהגלשנים היותר מעניינים בחנות, שזה הלוטוס, שזה בעצם השורטבורד הראשון שייצרו אי פעם. זה סיימון אנדרסון עשה בשנות ה-80 שורטבורד, שבעצם זה היה פעם הראשונה שהוא שם טרסטר על גלשן, וזה בעצם היה נראה ככה. שורטבורד די בוקסי, עם שיפט רייל, ריילים שהם בעצם מגולחים ודקים יותר מאמצע הגלשן. אמצע הגלשן הוא יותר פלדק, עבה, הרבה פור מתחת לחזה ומתחת לרגליים שאתה עומד עליו. כמו שאתם רואים, יש לו טייל חתוך, סקווש טייל, ושבירה נורא חזקה ב, בוא נגיד, 3/4 האחרונים של הגלשן. לגלשן הרבה נפח באזור של הנוז. אני בתור גולש, גולש קצת יותר, בוא נקרא לזה כבד, דבי פוטר הייתי קורא לזה, נורא משתמש ברגל האחורית, לוחץ נורא חזק את הרגליים, ובשביל זה אני צריך גלשן בים נמוך שיודע להגיב לי טוב. מה זה אומר יודע להגיב לי טוב? שהוא לא שוקע במים, שלא משנה כמה אני לוחץ עליו, הוא מגיב אליי חזרה. את האמת שניסיתי על הגלשן הזה, 3 סוגים של חרבות. ניסיתי עליו את הפנינג, ניסיתי עליו את הטולדו, וניסיתי עליו את הריאקטור. ריאקטור, בגלל שהגלשן כל כך בוקסי, אז קצת הרגישו לי כאילו הגלשן תקוע. כל תנועה צריך קצת יותר שחרור בטייל, היה לי קצת חסר. מה שעשיתי, החלפתי לחרב שהיא יותר קרבית, כמו לדוגמה הפנינג, ואז הגלשן פשוט נפתח לי. הוא נותן כל כך הרבה דרייב בגלל הפורם הזה שיש באמצע. כל מה שצריך זה חרב שרק יודעת להחזיק אותך בלי יותר מדי דרייב. אני 1.80 מטר, שוקל בערך 80 קילו. אני גולש עליו 5.8-30 ליטר. לוקח אותו בדרך כלל לים יותר נמוך, פחות לים הגבוה. בים הגבוה אני יותר אוהב לגלוש על גלשנים ארוכים. מה שכיף ויפה בגלשן הזה, שהוא מתחיל בעצם בפלט, ממשיך לדאבל ונגמר בפלט עוד פעם. הדאבל בעצם נותן לו הרבה עזרה בשחרור של הטייל, כי בסך הכל הגלשן יחסית רחב, והשבירה הזאת גם מאוד מאוד קריטית, כי בעצם היא מקטינה את השטח פנים של הגלשן, אני חושב בערך באזור השליש לפחות.